דבר שאני יכול. כולה אתה רוצה? אתה רוצה? לא. בוא נעמיד כלום את כי... עכשיו בוא נגיד להוסיף את הרעת שלו, תודה ספן. המטרה הגדולה היא טוקיו, אבל הדרך ארוכה לשם, ונראה מה יהיה. זה דרך ארוכה וכל רגע הוא ממש משמעותי, גם כשאתה מדבר על כל כך הרבה זמן לפני, אז... צריך להיבנות ולהתנסות, אין מה לעשות. לפעמים זה בעייתי שיש לך ככה מתחרה שכל היום איתך, אבל איתנו זה עובד ממש טוב, אנחנו חברות מדהימות, כל יום באימונים מושכות אחת השנייה למקומות שבחיים לא היינו מצליחות לבד, לפחות ככה מבחינתי. ככה בשלושת הענפים כל אחת מביאה את החוזקים שלה ואת זה, וזה עובד טוב ביחד מאוד. קמתי שנה ממש מוצלחת, הרבה מעבר לציפיות שלי. אני לפני, בתום ריו, אני הצבתי לי מטרות איפה אני רוצה להיות כל שנה לקראת האולימפיאדה, ובאמת השנה הצלחתי להיות מעל ומעבר לדירוג שציפיתי מעצמי, ובאמת זה נותן לי את האמונה שאני כן יכול להיות שם, ולא רק להיות שם, אלא גם באמת להצליח ולעשות את החלום עם היסטוריה, אפשר להגיד לזה, של להביא מדליה. הציפיות שלי מעצמי לשנה הבאה זה בהחלט לעשות קפיצה ולהתחרות יותר ברמות הכי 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 גבוהות, איפה ששחר עכשיו עושה, מה ששחר עושה עכשיו. השנה אני הולך להתמקד בסיריס, כמובן, ב-WTS'ים, שהשנה אליפות העולם והגרנד פיינל זה בגולד קוסט, אבל בכל מקרה אני עדיין אמשיך להתחרות בסבב גביע העולם כדי לנסות לצבור עוד יותר ניקוד לאולימפיאדה. אנחנו מתחילים במאי את הקריטריון האולימפי ולהתחיל לצבור נקודות. כן, הסיריס זה בשבילי קודם כל המקום הראשון.